יוצאים לדרך חדשה. דלת אבנכם נסגרת עכשיו, אך בהמשך מסדרון חייכם ממתינות לכם דלתות אחרות רחוקות יותר. שמעון פרס, נשיא המדינה, אמר, הבגרות לעולם אינה נפרדת מהילדות. אדם נושא אותה בתוכו כדי שיהיה למה להתגעגע. אני מאחלת לכם מעומק ליבי שתפסעו במסדרונות חייכם, בשלווה ובביטחון, גם באלה הלא מוכרים ובמלוא הכישרון, והחשוב ביותר, כפי שנאמר כבר לא פעם, בכל מצב ילדים, בכל זמן ובכל מקום בעולם, תמיד תקפידו להיות בני אדם. היום אנו בוגרי כיתה א', היום אתם בוגרי כיתה ו'. לפני 5 שנים בירכתם את המחזור המסיים, והיום אנו לכם ברכה נדקית. לפני 6 שנים, בזמן שאנחנו היינו בחיתויים, כשהגעתם לבית ספר, אולי אפילו כמונו מעט מפוחדים. בבית הספר אבנכם למדתם וידע רב רכשתם. בשנה האחרונה הייתם השכבה המובילה בלכות הלימודי בית הספר שימחתם למדה, ואחת לשעבר אותנו חנכתם באהבה ובהנאה. עכשיו הגיעה שעת הפרידה של כולנו, היא כה עצובה. לדרך חדשה בקרוב תצאו ואותנו הקטנים מפה תעזבו. צאו בשלום מבית ספרנו ובדרככם נלך גם אנו. היו ברוכים באשר תהיו ואותנו הצעירים תמיד זכו. בהצלחה בבית הספר החדש. עם הרבה אהבה, ילדי כיתה א'. Ha ha ha!
אחד.